שומעת מי מתופף להם. יום הולדת, מתי יש יום הולדת? יום הולדת, יש רק פעם בשנה. תסתובב. רק פעם בשנה. רק פעם, רק פעם, רק פעם בשנה. יום הולדת, יש רק פעם בשנה. כולם. רק פעם בשנה. בוא נדבר. דנה עושה לי יותר בעיות מנוע. רגע, עוד לא. יום הולדת לדנה ולליה. אתם לא עושים מספיק חזק בנים. בנות! בנים ביחד! מוכנים? לקבל את דנה ואליה היפות רגע. ממש התרגשות על. דנה ואליה היפות. עוד לא. רגע, שהתחיל השיר, נוני. דנה ואליה היפות. אחר הצהריים נעימים וברוכים הבאים. שתי הבנות. מי מתופף חזק לפי הקצב? בכל מקום, כל הזמן, יש לכולם גדול וקטן, ימים יפים וגם פחות, כולם לתופף חזק. והם תשובה לכל השאלות, יש אלוהים, הנה אליה, איזה מלכה. למה זה נותן לנו הכל, ונעצלה, וקרנו, את הנתיב אנחנו רוצים לבחור, וזה ידוע חיים ומתנה, הכל תחוי ולבשות לכולם. מי שמאמין לא מפחד, תופף. את האמונה להפך, ולנו יש את הנכון. תופף. זה המלכה של השנייה. את האמונה. 2 3 בוא נראה מי מחמם את המנועים וסובב סובב. אז למה הגננת דינה עד היום לא מבין שאני רוצה לבוא כל הילדים קמים טסה הרכבת ותש SOS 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 מפיץ עוזי. מפיץ. ודנה ואליה קופצות גבוה, כל הילדים קופצים עם הגומי. ואני כאן לצדך טלון, ואתה תפרט. כמה אחד תקרא לי SOS, תתבלה. אתה מוכן. ואני כאן לצדך, לא ראיתי את הגומי. תקרא לי SOS. יפה, וכולם למתוח כמה שאפשר את הגומי שלנו.